אז מוקו חברים, ברוכים הבאים ל-Shadow of the Tomb Raider. אז בפרק שעבר, בסוף הפרק שעבר, אני וג'ונה שטנו בסירה קטנה, ומסוק של טריניטי הופיע, הוא התחיל לרסס אותנו, אני וג'ונה נפלנו לתוך המים, ג'ונה נעלם, ואני הופעתי בתוך הג'ונגל הזה. עכשיו אנחנו נמצאים באויל פילדס, אני אראה לכם את זה פה במפה. רשום פה אויל פילדס, והמטרה שלי היא למצוא את ג'ונה, זה המשימה שלנו. עכשיו אני לא יודע אם ג'ונה חי או מת, אני כמעט בטוח שג'ונה חי, כי אז לא הייתה לנו את המשימה הזאת למצוא אותו. למרות שמצד שני אי אפשר גם לדעת אם הוא, אם הוא חי, יכול להיות שאנחנו נחשוב שהוא חי, נמצא אותו ואז הוא כאילו, הוא לא יהיה חי. בכל מקרה, מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, אנחנו צריכים לעבור את הג'ונגל הזה, והקטע הוא שיש פה חיילים שהם, יש להם ראייה טרמית, שהם בעצם יכולים לזהות כל יצור חי בעצם. אז גם אם אני מסתתר בתוך השיחים, בעצם החיילים האלה יכולים למצוא אותי, אז אין לי את האפקט הזה של ההפתעה. אז אני אצטרך להרוג אותם יחסית מהר, אז בואו נראה איך אני עושה את זה. אוקיי, אחד מת. אני פשוט צריך להיות מהיר. כי עיקרון זה מה שאני אמור לעשות. טוב, יש פה שתי אנשים, אני מחכה שהם יזוזו, כי הם מסתכלים עליי, במיוחד החייל שם. הוא יכול לראות אותי אם אני יזוז. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. עכשיו אני רוצה להרוג את הבחור שכזה. מקווה שאף אחד לא יראה אותי עושה את זה. למרות שהיא מסתירה אותו פה כזה, כאילו בתוך הזה, אז אני לא מאמין שיראו. טוב, אז בואו נמשיך הלאה. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, אני רוצה להגיע לאזור הזה, ולכבות את המתקן הזה, הגנרטור. ועכשיו אני אחכה פה בשיחים, בטח מישהו אמור להגיע פה בשביל להפעיל את את הגנרטור הזה בחזרה. Something's off here. Area's clear. אוקיי, עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להרוג את הבחור שכזה, אבל קודם כל אני אחכה שהשומר שם ילך, שהוא לא יראה אותי. יופי. בוא נשים אותו כאן. זהו, עכשיו אני רוצה לחכות לראות מה קורה. יש שם שומר אחד שהולך הלוך חזור. אני רוצה שאולי הוא יראה כאילו שמשהו חסר. הנה, אתם רואים? הוא בא לפה. עכשיו אני אנסה להרוג אותו בשקט. יופי, הוא מת. אני לא יודע עוד כמה שומרים נשארו, אבל אני פשוט אמשיך לחכות פה עד שאני ארוג את כולם. יופי, גם הוא מת. נרוג גם אותו. יופי, הנה עוד אחד מגיע. בום. אשכרה, אני מחסל אותם אחד אחד. וזהו, אני חושב שכולם מתו. עכשיו תסתכלו כמה גופות יש פה, זה אשכרה נהיה פה ערימת גופות. הרגתי את כולם בשקט, התגברתי את כולם. לא חושב שיש פה עוד מישהו כאן. אוקיי, אז נראה לי שאני יכול להתקדם. כן, אני כמעט בטוח שאפשר להתקדם, אני לא רואה פה עוד חיילים. יש פה איזה משהו שאני רוצה לראות אם אני יכול לקחת את זה. לא, זה פול. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. עכשיו, אני שומע מסוק, זה לא נשמע טוב בכלל.
אוקיי, איפה אנחנו נמצאים? אורה, are you okay? Was that the earthquake? I'm near an oil refinery. Everything's blowing up. No, Jonah, get off this channel. What? They're listening. Okay. I'll find you. Oh shit. אז קודם כל אתם רואים שג'ונה חי. ואני ידעתי שהוא יחי, כי אני יודע שג'ונה הוא יחסית דמות מרכזית בסיפור של לארה, לפחות בריבוט מהמשחק הקודם. אז אני לא מאמין שכל כך הם ירצו להיפטר ממנו, כאילו. אני אעשה רגע ריפל למטה. אוקיי. מה יש כאן? אני רואה פה חץ וקשת. It's a recipe for a hallucinogen, sometimes used in war. This should help. If I use this on my arrows, it could be an advantage against Trinity. אוקיי, מה זה Jaguar Sphere? Skill Unlocked. Fear arrows cause enemies to attack their allies. אתם יודעים מה זה עושה, חברים? אם אני יורה איזשהו חץ מסוים על מישהו, הוא הופך אותו למין כזה בהזיות, וכאילו על סמים או משהו כזה, ואז הוא מתחיל לתקוף את החברים שנמצאים לידו, שזה מטורף. אני מת להשתמש בזה עכשיו, נראה מה קורה. One skill point, יופי. רגע, נראה לי פספסתי משהו? אוקיי, אוקיי. ראיתי איזה סימן, אז אמרתי אני חייב לבדוק מה קורה עם זה. Tau team, Croft is on a vector toward your position. I say again, Croft is coming to you. Jesus Christ. Shh. We'll get her, sir. Show me her corpse, and your entire team is next in line for Deacon training. Rourke out. You heard the man, let's do this. אוקיי, Jaguar Sphere, הנה עכשיו אני יכול להשתמש בזה. אוקיי, בואו נעשה את זה חברים, נראה מה קורה. הנה הוא מתחיל להשתגע. או שיט. מי זה מגניב? בואו נרוג גם אותו, ככה נעשה הריגה יפה. נתלה אותו על עץ. איזה מגניב, אני חולה על זה. אני מת על ההריגות האלה. עכשיו בוא נעשה רגע לוט קטן. ניקח מהם קצת כסף והכל. עכשיו אני אמשיך להיות על העץ, כי אני רואה שיש פה עוד חיילים. זאת אומרת שאני יכול לבוא גם ככה. Base camp's having trouble receiving me. As soon as this is up, we'll use it to boost your signal. How about more lights? Once the radio's done. אני שומע אותם כאן. Son of a bitch. You look terrible. ניתן להם להרוג אחד את השני. יופי, עכשיו גם הוא ימות. מעולה. עכשיו אני מאמין שיש פה עוד חיילים, לא? אני חושב ששמעתי עוד. בואו נראה רגע בצד הזה. נראה לי... Croft will be here any minute. Stay sharp. כאילו אני שומע אותם, אני לא רואה פה אף אחד. בואו ננסה רגע לעשות משהו קטן. אני יכול אני אנסה לקפוץ על העץ שם. יופי.
Got the numbers. נראה גם בו. ניתן להם פשוט להרוג אחד את השני. הוא, מה? יש לו שאטגן? יופי, עכשיו הוא ימות. לא, רגע, לא רציתי לרדת. אני רוצה לנסות רגע לעשות קראפט לעוד ארוס. נעשה ככה לשתיים. עדיין חי. אוקיי, נוריד אותם רגע ככה. נשים רגע חיים. אוי שיט. עדיין חי. טוב, עכשיו הוא מת. עכשיו הוא מת סופית. ציפיתי להרוג אותם יחסית קצת יותר בשקט. לא אשקר. אבל העיקר שעברנו את זה. ניקח רגע את הלוט. יש פה עוד אחד. Impossible. I can't carry anymore. יש לי עוד חץ אחד של ההזיות הזה. נראה לי זה אמור להספיק. רגע, זה אני בעצם יכול לקחת. בואו ניקח את זה רגע. טוב, לאיפה אני הולך? הנה, נראה לי אני צריך ללכת לכאן. ג'יזוס, כמה אנשים. יש פה עוד אחד. בעיקר מה שאני לוקח מהם זה כסף, כל השאר כבר יש לי, אני תכלס פול על הכל. ויש לי עוד חץ אחד למקרה חירום. במידה ויהיה פה עוד איזה קבוצה של אנשים. מה יש פה למטה? האלה בעצם אני לא יכול לקחת את הכל, כאילו שום דבר, כי יש לי כבר הכל עליי. טוב, עכשיו אנחנו צריכים כנראה לעבור לכאן. מקווה שלא יהיו פה עוד חיילים. ג'ונה, come in, please. He's not gonna answer, Lara. What? He's dead. Now you can add your friend Jonah to the list of people you've gotten killed. Fuck you, Rock. If you want to pick up his body, it's at the refinery. I'm coming for you. Okay, רגע. קח את זה שנייה. עכשיו, הוא אמר לנו שג'ונה מת. יכול להיות שעכשיו הוא הרג אותו? כי הוא לא ענה בכריזה? אני לא יודע, בואו נראה איך הסיפור מתקדם. אני עדיין חושב שג'ונה חי, אפילו אחרי מה שהוא אמר לנו. אני חושב שהוא פשוט משקר, ארורה כזה. לדעתי כל מה שהוא רוצה לעשות זה פשוט לגרור אותנו לשם. עכשיו אני מזכיר לכם שצריך להגיע פה איזושהי רעידת אדמה או משהו. ותחשבו מה יקרה באזור הזה שיהיה פה רעידת אדמה. כל המקום הזה פשוט יעלה באש ויתפוצץ, כי זה מן הסתם אויל. אז יחסית מפחיד, ואני עוד צריך להיכנס לכאן, שתבינו כאילו. או שיט, הם עוד הביאו טנק. Oh my goodness, אמרתי לכם שהכל הולך להתפוצץ? ג'יזוס. אוקיי, באיזי לרה, באיזי. אוקיי, הגיע הזמן לזוז.
או גם טנק. Oh my goodness. טעים אינטנסיביים. אבל אני מת על זה חברים, אני פשוט מת על זה. יפי, בוא נמשיך הלאה. באיזי, באיזי. גם טנקים, גם מסוקים, גם אנשים, גם הכל מתפוצץ. רק אל תיפלי לרה. לא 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 לא, אל תיפלי. אל תיפלי. או שיט. Sometimes I feel like I have to keep going and if I don't then I'll just let everyone down. He's coming. This is the first of many catastrophes you're doing. I have to go. I'm the only one. You're the only one that can walk. אוקיי, פחד אטומי. איך יצא מהמים כאילו איזה... לא יודע. היא נראית פה כמו מלאך המוות. ג'יזוס. אוקיי, לרה עצבנית. חבר'ס, לרה עצבנית. אוו, ג'יזוס. הם עצבנו את לרה. הופה, איזה נשק. אוקיי, תמות. לא ראיתי אותך למעלה. יופי, הם מתו. I'm gonna find you. מפוצץ את כולם. You can't hide from me, Rourke. You are fucking dead. וואי וואי, תאמינו לי. This is Rourke. I've been called back to Cannes. Winters, Croft is all yours. היא אשכרה עצבנית. או, משהו התפוצץ עליי. רגע, לא ראיתי אותך. יש פה עוד אנשים או משהו? Base camp, this is Cardinal 2. Reinforcements on the ground. Oh, nice. Jesus Christ! We have to hold her off! Oh shit, masok, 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 masok. This is Cardinal 2. We've taken shrapnel, but we're stable. איך אני אמור להוריד אותו, אבל? Rourke's gone, but he left you a present. Oh shit. אני אמור להוריד אותו. נשים רגע חיים. אוקיי. נראה לי אני יודע מה אני אמור לעשות. בוא נראה בזה. הנה, סוף סוף. ג'יזוס. היה פה איזשהו בעיית סאונד קטנה חברים, לא יודע מה קרה. הכל להתפוצץ, הכל נהרס. אופה, תראו מי הגיע, אני ידעתי שהוא חי חברים, ידעתי.
making everything worse. You're not. Hey, you're not. We can do this. Come on. Where to next? Can't stay here. I don't know, Jonah! What was that clue? The heart of the serpent? Something? The heart of the serpent is in the cup near the many stone faces. And what kind of cup are we talking about? Some kind of chalice? A chalice that's not very mine. Wait. It's not mine. The clue was left by a 17th century missionary, Andrea Lopez, a Jesuit. The serpent in the chalice is a symbol of St. John. We're looking for a Christian holy site. Like a Church of San Juan? That's a pretty common name. Could be dozens. Not within trekking distance from Paititi. Come on, the road is this way. We'll get out of here, talk to some people. Okay. What would I do without you?